אהוד, חי כמו מלך, משתזף. איך אופקים, איך אופקים? איך אופקים, גברת? נחמד? עיר יפה. כן, לא כמו תל אביב, סתם אנשים פוקים, משעמם, לחוץ. אין כמו אופקים, העיר הטובה בעולם. איזה בריכות, איזה אנשים, איזה שחיות. איך החיים? איך החיים? איך החיים? טובים. איך החיים, אהוד? איך החיים? איך החיים? אז מה, את לא רוצה ללכת הביתה או מה? כל היום נשאר פה. אתה לא רוצה, הרגת אותנו פה. בוא נלך כבר. בשבע, בשבע, מה שעה? חמש בערב. חמש כבר? כן, יאללה, נחזור לתל אביב, משעמם פה בעיר הזאת, משעמם באופקים, בוא נחזור לתל אביב. יאללה, מספיק, משעמם. מ-10 בבוקר. יאללה, בוא נלך. איזה שיזוף חטפת אתה? 7 שעות. אולי נשען פה היום, בבריכה. חטפת שיזוף? מה? הולכים? אנחנו יושבים עד 8 בערב. מה שעוד יגיד? עוד מעט, שסביר.